אז אנחנו כאן בל"ג בעומר עם הרבה מאוד אנשים ושידור מעניין ומיוחד. אני אספר לכם שבמהלך הערב הזה, הלילה הזה, יגיע לכאן השדרן עמי מימון עם הרבה מאוד שמח שיהיה איתכם המאזינים העיקריים. והדבר האדיר, אם אנחנו מדברים על אחדות ואנחנו מדברים על רבי שמעון בר יוחאי עם אחדות, אז כדאי להנציח כמובן את האחדות שאנחנו רואים כאן ולקחת מכאן את זה לכל השנה, את האחדות הזו לכל השנה. זה העניין. אחדות בינינו, גם בתוך המגזר שלנו, מגזר חרדי, שירוני, כולם, כולם בכלל, צריכים להיות תמיד באחדות. יש לנו איזה שיר, איך זה?